וברוכים הבאים לחלק השני מתרופות הרדמה. היום אנחנו נדבר על שתי תרופות מאוד חשובות בעולם של הקריטיקל קייר ואמרג'נסי קייר, וכבר מעכשיו אני מגלה לכם שבפעם הבאה אנחנו נדבר על תרופות לשיתוק שרירים. אתכם מוחמד זבידאת מאמרג'נסי נוטס, ובואו נתחיל. התרופה הראשונה שאני הולך לדבר עליה היא קטמין. קטמין היא בעלת אפקט של הרדמה, הפחתת כאב ואמנזיה. חולים לא זוכרים מה שהיה לפני ותוך כדי האירוע, וזה דבר מאוד מבורך, במיוחד אם אנחנו מדברים על ילדים. התרופה גורמת לשיבוש הקשר בין המערכת הלימבית לבין האזור התלמי במוח, דבר שמונע העברת חושים וגורי כאב למרכזים גבוהים במוח. האפקט העיקרי שמתקבל ממתן קטמין הוא אפקט של אנלגזיה בלי לגרום לדיכוי נשימתי משמעותי. ואיך זה מתרחש? אז קטמין היא תרופה שיודעת טוב מאוד לשמר ואפילו לשפר רפלקסים נשימתיים, כמו רפלקס השיעול, רפלקס הבליעה, ואפילו שימור טונוס שרירים בלשון ופרינקס. ודברים האלה אנחנו קוראים protective airway reflexים, וזה מונע את החולה להסתבך לאספירציות מיותרות ולדלקות ריאה לאחר מכן. קצת על פרופיל פעולה של קטמין. אנחנו מדברים על תרופה שעובדת יחסית מהר, תוך אחד דקה, תוך דקה ממתן של IV פוש. משך הזמן הוא יחסית טוב, בין 15 דקות עד 30 דקות, וזה טוב יחסית בהשוואה לתרופות נוספים שאנחנו משתמשים להרדמה. ההתעוררות המלאה, ה-full recovery שמתקבל לאחר מתן קטמין, הוא עד שעתיים. אנחנו מדברים על שני מינונים בעיקר לקטמין. מינון להרדמה, אז אנחנו משתמשים במינון התחלתי של 1 עד 2 מיליגרם פר קילו, ואנחנו מעלים את המינון לפי התגובה של החולה. אבל במקרה שאנחנו רוצים לתת קטמין לצורך אנלגזיה להפחתת כאבים, או לצורך סדציה מינימלית לפעולות כאלה ואחרות כמו קרדיוורז'ן, קיצוב, או בכלל לשחזורי כתף ושברים, אז אנחנו מתחילים במינון שהוא יחסית קטן, בין 0.1 עד 0.3 מיליגרם פר קילו. דרכי מתן אפשריים של קטמין, לרוב אפשר לתת קטמין בכל דרך אפשרית, אם זה IV, אם זה IM, אם זה רקטלי, או בכלל דרך מתן נזלי. אנחנו נדבר על תופעות לוואי של קטמין, ונתחיל בתופעות הלוואי השכיחה ביותר, שזה הלוצינציות. זה דווח של תופעות שמתחיל מאגיטציה מינימלית עד כדי הלוצינציות. זו התופעת לוואי השכיחה ביותר, שמהווה בעיקר או בקרב 15% מהחולים, והיא תופעה שהיא שכיחה יותר בקרב נשים, ילדים, צעירים וחולים עם רקע פסיכיאטרי. איך אנחנו מטפלים בתופעה ומונעים את התופעה? אז דרך מתן דורמיקום מדוזולם, דבר שמפחית את התופעה. אז אנחנו נותנים מינון מאוד קטן של 0.03 מיליגרם פר קילו IV, או כאלטרנטיבה אנחנו יכולים להשתמש במינון גלובלי של פרופופול של 40 עד 30 מיליגרם במבוגרים, למנוע ולהפחתה של אגיטציה. תופעות לוואי השנייה ושכיחה יחסית, שזה בחילות והקאות. התופעה הזו היא בקרב 5 עד 15% מהחולים שמקבלים קטמין. וכבר אתם יודעים שרוב התרופות שאנחנו נותנים להרדמה גורמות בסופו של דבר לבחילות והקאות. אבל מה שמיוחד וטוב בקטמין, שתופעה הזו שכיחה בזמן, בשלב ה-recovery, בשלב ההתעוררות. וכאן אנחנו מדברים על חולה שהוא ער, שיכול לשמר את האירווי שלו ואפילו לנקות הפרשות בעצמו. מה הטיפול ומה המניעה? אז מבורך לתת ולשקול מתן של תרופות נוגדי הקאה כמו אנדוסטרון, זופרן או פרמין. גירוי סימפתטי, זו תופעת לוואי טובה ולא טובה, זה יתרון וחסרון למתן של קטמין. קטמין היא תרופה שלא גורמת ולא מפחיתה מהיציבות ההמודינמית של אותו מטופל, אז לכן היא מתאימה בחולים קריטיים. אבל לקטמין יש את האפקט הזה של העלאת לחץ דם. אנחנו מדברים על עלייה בלחץ דם סיסטולי בין 10% עד 50% מערך הסיסטולי הבסיסי, זמן קצר לאחר מתן התרופה והגעה לשיא תוך מספר דקות. מה הטיפול? אנחנו בדרך כלל לא צריכים לטפל בתופעה הזו. לחץ דם חוזר לערכי בסיס לפני ההרדמה.
פרי אנסטזיה תוך 15 דקות מהמנה האחרונה של קטמין מהלאסט דוז. תופעת לוואי מסוכנת וחמורה וחשובה לקטמין הוא הגברה של הפרשות ממערכת נשימה והפה, ברונכוריה וריור יתר. קטמין היא תרופה שיודעת לגרות את העצב הברונכיאלי ובסופו של דבר לגרום להפרשות יתר. איך אנחנו מטפלים? דרך סקשן, דרך שאיבה של ההפרשות. בכל חולה שאנחנו נותנים לו תרופה להרדמה ולשיתוק, לכל חולה מונשם, אנחנו מכינים את הסטינגז המתאים, שזה כולל סקשן. מתן אטרופין, תרופה אנטיכולינרגית, יכול למנוע ויכול להפחית את הסיכוי להפרשות מדרכי אוויר ונשימה, אבל צריך לדעת שלא מומלץ לתת אטרופין קרוטינה לפני הפעולה או לטפל בכלל בתופעה זו. נקודות חשובות לגבי קטמין, אז להימנע ממתן קטמין לחולים עם לחץ דם גבוה, לחולים שיכולים להידרדר, שחולים יכולים לקבל נזקים כאלה ואחרים כתוצאה מלחץ דם גבוה, במיוחד חולים שנמצאים בקבוצות סיכון כמו חולים עם קורונרי ארטרי דיזיז. קטמין כן יודע לעלות לחץ תוך עיני, אינטראוקולר פראז'ר, לכן מומלץ לא להשתמש בחולים עם בעיות בעיניים. קטמין מעלה לחץ תוך גולגולתי, ICP, אינטראקרניאל פראז'ר. עד עכשיו אין הסכמה האם זה באמת מעלה לחץ תוך גולגולתי, כן או לא, אבל תכף נדבר על זה וניתן כמה מילים על ICP. לקטמין אפקט מרחיב סימפונות, הוא ברונכודילטטור, הוא יכול לגרום לאפקט של הרחבה של דרכי נשימה, לכן היא תרופה שמתאימה במתן, למתן בחולים עם אסתמה, עם COPD וכל מחלה נשימתית אחרת. אז לגבי ICP, האם התרופה מעלה לחץ תוך גולגולתי, כן או לא, אין תשובה, אין הסכמה חד משמעית. זה תלוי בספר שממנו אתם מחפשים מידע, זה תלוי בדיסציפלינה שמטפלת בחולים. אם זה רפואה דחופה, יכולים להגיד שזה לא מעלה ICP, מרדימים בכלל לא משתמשים בקטמין, חלקם רוצים להשתמש רק בפרופופול, חלקם אומר שלא, אז הכל תלוי במטפל ותלוי במקום שבו אתם נמצאים. נוירוכירורגים בכלל לא ממליצים לתת קטמין כי זה מעלה ICP, אז שוב זה תלוי בניסיון של המטפל ותלוי במקום. מקום שבו אתם עובדים. מה לקחת הביתה מקטמין? קטמין היא תרופה לא מורידה לחץ דם, היא שומרת על יציבות הימודינמית של המטופל, לכן היא מתאימה למתן בחולה קריטי, חולה טראומה, חולים שנמצאים במצבי הלם שוק שונים. דבר שני, תרופה עם אפקט מרחיב סימפונות, היא תרופת הבחירה לחולי אסתמה, חולי אסתמה אם זה ילדים או מבוגרים שאנחנו רוצים להנשים, אז תרופת הבחירה היא קטמין, מתאימה ברוב המקרים הנשימתיים. דבר שלישי, האם מותר לתת בחבלת ראש? שוב, אנחנו מפחדים מדימום מוחי מעליית ICP, אז שוב אין הסכמה חד משמעית האם כן לתת או לא לתת. ודבר אחרון, לזכור שקטמין היא תרופה בעלת אפקט מרדים, הפחתת כאבים ואמנזיה. לא כל התרופות יש להם את השילוב הזה, במיוחד אם אנחנו מדברים על כאבים. למשל, פרופופול היא תרופה להרדמה, שלא יודעת, היא לא יודעת לשכח כאבים, גם כן איתומידית. התרופה השנייה שאנחנו הולכים לדבר עליה בקצרה היא תרופה ממשפחת בנזודיאזפינים, דורמיקום או מדוזולם. התכונות של התרופה, היא תרופה שאנחנו יכולים להשתמש בה לסדציה, היא תרופה שגורמת לאמנזיה, אבל מה שחייבים לזכור שהיא תרופה לא נוגדת כאב. בדרך כלל תרופות במשפחת בנזו אנחנו לא נותנים כתרופה יחידה, אלא אנחנו משלבים עם מתן פנטניל או קטמין. קצת על פרופיל העבודה של תרופות ממשפחת בנזודיאזפינים. אז התרופות עובדות תוך 1 עד 3 דקות, תלוי בצורת המתן שאנחנו נותנים, אם זה IV או IM. משך הזמן הוא יחסית ארוך, הוא 80 דקות, וזה דבר טוב ורע, ותכף אנחנו נדבר על זה. שיא ההשפעה, הפיק אפיקט של התרופה הוא בין 3 עד 5 דקות. מינון התחלתי לסידציה,
אין הסכמה, אבל בדרך כלל אנחנו מתחילים בין 0.05 עד 0.1 מיליגרם פר קילו במתן פוש. זה מינון שהוא מותאם לילדים ומבוגרים, ובמידה אנחנו רוצים לעשות סדציה למבוגרים, אנחנו יכולים לתת מינון גלובלי כזה של 1 עד 2.5 מיליגרם במתן פוש איטי. דרכי מתן אפשריים של תרופות ממשפחת בנזו ייתכן פירוס, IV, IM ובכלל דרך האף. צריך לזכור שלתרופות ממשפחת בנזודיאזפינים יש אנטידוט שנקרא אנקסט. נקודות חשובות במתן של מדוזולם, אז תופעות הלוואי העיקריות של תרופות ממשפחת בנזו זה ירידה בלחץ דם, היפו-ונטילציה והיפוקציה. אנשים פחות נושמים, התרופה פחות משמרת את האירווי, לכן צריך לזכור את התופעות האלה. דבר שני, תופעות לוואי יותר חמורות בשילוב עם אופיאטים, התרופה עם האפקט שלה עולה ככל שאנחנו משלבים אותה עם תרופות נוספות שמדכאות מערכת נשימה כמו אופיאטים. העדיפות למתן מדוזולם הוא מתן IV. במתן IV אנחנו יכולים לשלוט יותר בזמני פעולה והשפעה של התרופה, לא כמו בהשוואה במתן IM. בחולים עם עודף משקל אנחנו מצפים לתי חצי מאורך יותר של התרופה שמגיע אפילו עד 8 שעות. צריך לזכור דבר מאוד חשוב, אנחנו אף פעם לא נותנים דורמיקום כדריב מתמשך, כתרופה מתמשכת לחולים מונשמים. במתן תרופה הזו בעירוי מתמשך לחולה מונשם, אנחנו מסכנים את החולה בסכנה של התפתחות של דליריום. זה דבר שמתקשר להנשמה ממושכת ומיותרת, ויותר תמותה ומורטליטי בחולים שהם קריטיים שנמצאים באשפוז בטיפולי נמרץ ב-ICU. אבל אם חשבתם שזה הסוף, לא, אז כבר בחלק הבא אנחנו כבר נדבר על תרופות משתקות שריר. תודה.